מה זאת אומרת? אתה לא רוצה לשחק יותר עם בובות? לא רוצה. אפשר לדבר על זה? לא. אבל אותי אתה תמשיך להפעיל. ואתה לא רוצה לספר את כל הסיפורים שלך? ממש לא. כל הפעמים ששברו לך את הלב? לא. והמלחמה? ברור שלא. והפיצוצים? אמרתי לך לא. אז על מה יהיה כל המופע הזה? על מה יהיה כל המופע הזה? למה לעזאזל אני משחק עם בובות? משחק עם בובות, משחק עם בובות, משחק עם בובות.